אוקיי. דרופ הקרוקו התחיל, כמו כל הקולקציות שאני עושה, בלמצוא חומר. התקלתי בחומר הזה במפעל שאנחנו עובדים איתו שנים, שנמצא על יד מילאנו. הטבעת קרוקו היא אומנם לא טכניקה חדשה, אבל מה שמאוד יפה בטכניקה הזאת זה האפקט מאט שזה יוצר. בדרך כלל אורות קרוקו הם עוברים מאוד מאוד מבריקים. הבחירה בעצם באורות האלה הכתיבה את הצורות שבהם אני אשתמש, כי האורות האלה הם אורות יותר נוקשים ממה שאנחנו עושים בדרך כלל. עדיין מאוד מאוד קלים ויש בהם רוח מסוים. תיקים שהם יותר structured, זה תיקים שהם יותר קופסתיים, תיקים שעומדים. אני חושב שהקסם הכי גדול בדרופ הזה זה באמת האור. זה גם מאוד מאוד הזכיר לי קבוצה מתוך הארכיון של דניאלה. זה קטלוג שלנו משנת 2009, זה לפני 17 שנה. תיקים שדניאלה עשתה מהחומרים האלה שדיברו די באותה שפה. מאוד הזכירו לי אותם ואני מאוד מאוד אוהב לצוטט דברים מתוך הארכיון שלנו. זה ישר הגיע מכאן.